קיבלו הודעות בבית, אתה צריך להתייצב מפני שאתה נוסע למחנה עבודה בגרמניה. רואים שם את היהודים יושבים שעל יד תחנת רכבת, מחכים לרכבת, מחלקים להם ספלי קפה ולבושים בחליפות עם עניבות וכובעים. ומי שרואה את התמונות האלה חושב שהם מחכים לאיזה טיול שנתי או משהו כזה. אבל קצת יותר מאוחר שלחו צווים לאנשים, זקנים וילדים, והתחילו להבין כבר סוף סוף שלא בדיוק לעבודה אנשים הולכים. כי מי שולח בן אדם בן 80 לעבודה. אז אנשים לא נענו כבר לצווים, ואז התחילו בלילות, בייחוד בלילות, להוציא אנשים מהבתים. קודם כל שמענו את הארדליים של הגרמנים בחוץ, דפיקה על הדלת, ואנחנו ידענו, הנה, הם באים. אני עשיתי סימן לאמא שאני עולה למעלה, לקומה שנייה, שאני אסתתר בתוך אחד מהארונות. הם באו, עלו למעלה, פתחו את הארון, ועם פנס הסתכלו פנימה, לא מצאו אותי, יצאו. אחר כך אמא באה ואמרה, את יכולה לצאת. ואני שאלתי, מה עם אבא? הם לקחו אותו. אני בינתיים המשכתי ללכת כרגיל לבית ספר, לבית ספר היהודי, וכל לילה נעלמו משם ילדים. כל בוקר המורה פתחה את היומן שלה, ספרה את הילדים, והיו פחות ילדים, אז היא שאלה, מישהו יודע אם הוא חולה או שלקחו אותו? לרוב לקחו את הילדים, אז המורה מחקה אותו מרשימת התלמידים, והמשיכה ללמד. היו הולנדים טובים. היו הולנדים טובים מאוד. אבל יש גם כן הולנדים לא טובים. תראה, איך אפשר למכור יהודי בשביל 7 גולדן? איך זה אפשר? איך זה אפשרי? אחר כך העלו את המחיר כל פעם, על מנת לדרבן אנשים להלשין. אבל היו גם הרבה שעשו את זה חינם. ב-26 למאי 1943, בבוקר מוקדם, זה היה יום מאוד יפה, שמש, חודש מאי, באותו בוקר דפקו בדלת, לפתוח, מהר, ואימא שלנו הכניסה את אחותי הגדולה יותר, הייתה בת 17, הכניסה אותנו לתוך המסתור הזה, שזה היה כמו ארון בגדים, והיא הלכה לפתוח את הדלת. ואנחנו שמענו את הכל מתאים בפנים. הכל היה שנל, שנל, מהר, מהר, מהר. ואימא שלי ברגע האחרון שלם, היא יכולה לקחת מעיל. אני שמעתי שביקשה, אמרו לה כן, אז היא פתחה את הדלת של הארון שלנו, והיא אמרה לנו שלום ילדים. תלכו למשפחת טייבום. וזהו, היא לקחה את המעיל כנראה והלכה יחד עם אבא. יותר לא ראינו אותם.